אני מתכונן בזמן הקצר שעומד לרשותי לזכור מעט מהגוונים הרבים שאפיינו את האישה הגדולה הזאת, מרת אסתר פרנק עליה השלום. האישיות החינוכית שבה. אומרת לנו התורה, רצונך לדעת מי מתאים לחינוך, דע לך. אם אתה מרגיש את תלמידיך בתור בניך, או אז יכול אתה לגשת לחנך אותם. אסתר הייתה מחנכת בכל איבריה וגידיה. חשבה על תלמידותיה בכל עת ובכל שעה. גם בייסורים ובמכאובים, בכל מה שעבר עליה, היא תמיד דעתה הייתה על תלמידותיה האהובות. כמחנכת, כמנהלת. אני יודע, שוחחתי הרבה עם יעקב על כל הקשר האמיץ והחם שהיה לה עם התלמידות שלה, הבוגרות שלה, שנים ארוכות. היא ליוותה אותם מאז בית הספר עד לנישואיהם ועד הלאה, וממש לתוך חייהם. זאת נקראת מחנכת, זאת אימא שמתייחסת אל תלמידותיה כבנות. אימא למעשה הייתה אשת חינוך, שלמעשה הייתה החל ממורה, הייתה סגנית מנהל ומנהלת. יש לי משפחה, אשתי פה בקהל, והילדים שלי, ילדים שאני מדבר על המורה, זה על המורה אסתר. אנחנו מדברים על אישה מאוד יפה. ידעה לראות כל אחד בקהל, מה אפשר לעשות איתו. גברת פרנק באה לבית של ההורים שלי וישבה איתם אחד על אחד, לא מעט. אני יודע מחשבים, אני יודע אלקטרוניקה, אני יודע לתקן הרבה דברים, אני יודע לעשות הרבה דברים. הרבה בזכות אותו צומת תנועה שהתעקשה ישראל, שם. ואנחנו יצאנו משאית לטיול מצדה, אם אני זוכר אותו, מדבר יהודה, זה האזור, עם גדי. וכמובן, הפתחים היו נפתחים, והמשאית נוסעת, ואתה אוכל ונושם חול, ותוך כדי מישהו צריך לדאוג להוואי. ואז, שוב פעם, אמרה אסתר, בואו נשיר, בואו נעשה, וזה. אז היה אז משחק כזה של שמות. שהיית עושה ככה, ואומר שם. לא יודע, מישהו זוכר את המשחק הזה? אני לא שוכח אותו. יושבים משאית, אומרים, ישראל, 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 יוסי, יוסי יעקב, אסתר. ואז זה מגיע לאסתר. אסתר זה המורה, אסתר כמובן, ואתה, אסתר, אסתר. כל אחד אומר ישראל, אסתר, להגיע לה משהו ייחודי. אסתר, אסתר. אסתר, אסתר. אסתר זה. כשבאתי והייתי צריך לחשוב על מה שאני הולך להגיד היום, אני חייב להגיד שהייתה דמותה של סבתא מול עיניי. היה שם מעיין בלתי נדלה, והיא עזרה לי מאוד, היא כיוונה אותי, נתנה לי ביטחון, שזה דבר חשוב. האופטימיות שלה, לקחת את האמונה הזאת שהכוח הוא שלה, והיא הוכיחה את זה במעשים. היא לא חינם שרדה כל כך הרבה זמן, בזכות האמונה שלה, בזכות הכוח שלה, והעבירה את זה לנו. זה אחד המסרים החשובים שאני לוקח מסבתא זיכרונה לברכה, את זה שיש לנו כוח להשפיע, לנו יש את הכוח לשנות ולהיות שותפים מלאים לכל עשייה שבה אנחנו נבחר. יהי זכרך ברוך. אני מזמין כעת את אבא שלי. במשך 59 שנים אנחנו היינו ביחד, מגיל 17 כשהכרתיה, ואז כבר הכרתי את הנערה שהיא מרכז העניינים, מרכז הפעילות בירושלים, בבני עקיבא, בסמינר, ומאז היינו תמיד ביחד. היא רצתה לעזוב, לא מפני שלעזוב את בת ים, אלא להיות בפתח תקווה, להיות ליד אמא, לקיים את מצוות כיבוד אם, ללטף את אמא, את המשפחה. ומי שעיכב אותה, אני מוכרח להודות, אני עיכבתי אותה. והיא הבינה את זה. אני מרגיש כמו קברניט. לקחנו ספינה. הספינה הייתה בשעתו, לפני 30 שנה, זו הייתה ספינה מלאה. כ-200 משפחות, 250 משפחות, היה לנו בקהילה. אם אנחנו נעזוב, הספינה הזאת תטבע. עד שיום אחד בעיר אמרנו, אין ברירה, אלא מוכרחים לעבור לפתח תקווה. והיא הייתה חברה בקהילה, מיד נרשמה בקהילה. ואם היא הייתה מגיעה קודם,
אין לי ספק שהיא הייתה יכולה לתרום רבות לקהילה שלנו, במרץ שלה, ברעיונות שלה ובפעילות שלה. אבל היא כבר הגיעה למעשה בשלב האחרון. ואף על פי כן, היא כל כך שמחה שהגיעה לקהילה הזאת. זה היה הפרוטוטייפ שלזה בדיוק היא אמרה, קהילה כמו שיש לנו כאן, קהילת יבנה, עם הרב שלנו וחברי הקהילה וועדת התרבות והגבאים והפעילות, זה בדיוק מה שהיא רצתה. זכות גדולה לי לבקש מחברת הכנסת ציפי חוטובלי לעלות דברים לזכרה של אמא. קודם כל, באמת משפחת פרנק נורא יקרה לנו, ובאמת התרגשנו ככה מהחיבור המאוד מיוחד שנוצר פשוט מהרגע הראשון שנכנסתם לקהילה שלנו. לא זכיתי להכיר את אסתר פרנק, שמעתי עליה כאשת חינוך דגולה. אני אשתדל לבוא ככה מהמקום שלי דווקא, לדבר על משהו שנשמע אולי גדול, אבל יש בו מענייני דיומא. לשחרר את האדם על ידי התעלותו, על ידי התפתחותו, בגילוי כל כישרונותיו הפנימיים, זאת היא מגמתנו. אז הוא אומר, זה משפט שנשמע כאילו לקוח ממניפסט של השומר הצעיר, אבל לא, זה מהרב קוק. הרב קוק בעצם אמר שאנחנו צריכים לשחרר את כל הכישרונות שגלומים בנו. הביאה את הרוח של אישה מאוד גדולה, שלימדה תורה גדולה בבית מדרש, זאת נחמה ליבוביץ'. וגם כל המקום הזה של נשים בחברה שלנו, שגם כן מתהווה, וגם כן חלק מאותה תורה חדשה, שהיא תורה שמאפשרת, נראה לי, להרבה מאוד כישרונות לצאת החוצה, ונראה לי שהיא כבאמת אישה מאוד גדולה, היא עשתה את העבודה החשובה של החינוך, גם של הדורות הבאים וגם פנימה במשפחה, ואני מאוד מקווה שאנחנו נזכה לראות את התורה הגדולה הזאת, את התורה של הציונית דתית, מגיעה לידי מימוש. היא אופטימית הייתה. אנחנו נתגבר על זה. אנחנו ניאבק למען החיים שלנו. אנחנו נראה בטוב. אנחנו נמשיך הלאה. נתנה לנו את הכוח. אם כן, אנחנו נמשיך בחיים כפי שהיא ציוותה עלינו את החיים. אנחנו ממשיכים לחיות ונראה בטוב. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים. מלא רחמים, שוכן במרומים, רוצה מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר כי המזהירים, לנשמת סבתא חיה אסתר בת צבי יצחק, שהלכה לעולמה, בעבור שאנו מזכירים את נשמתה, בגן עדן את מנוחתה. לכן בעל הרחמים יסתירה בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה, אדוני הוא נחלתה, ותנוח בשלום המשכבה, ונאמר אמן. Thank you.